Éteins ma verre. אז אתה הולך לגלות לי איפה קברת את הראש של הנכדה שלי? אני באמת לא יודע. אתה מריח את זה, גידינקה? ריח של ברביקי. אתה לא מתאר לך כמה שהתגעגעתי לריח הזה. אמא שלו הפכה אותי לצמחוני מאז שגילו אצלי כולסטרול גבוה. אני יכול להמשיך ככה כל הלילה. גידינקה, אני זוכר שאתה אהבת נקניקיות כשהיית ילד. אתה עדיין אוהב נקניקיות. מי לא אוהב נקניקיות? לא, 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 אני אדבר, אני אדבר, אני אדבר. אמרתי לך, גידינקה, כשזה מגיע לביצים, כולם מדברים.